פרק י"ב. וישלח אדוני את נתן אל דוד, ויבוא אליו, ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד רש. לעשיר היה צאן ובקר הרבה מאוד, ולרש אין כל כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה, ויחייה, ותגדל עמו ועם בניו יחדיו. מפיתו תאכל, ומכוסו תשתה, ובחיקו תשכב, ותהי לו כבת. ויבוא הלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצונו ומבקרו, לעשות לאורח הבא לו, ויקח את כבשת האיש הרש, ויעשה לאיש הבא אליו. ויחר אף דוד באיש מאוד, ויאמר אל נתן, חי אדוני כבן מוות האיש העושה זאת, ואת הכבשה ישלם 400, עקב אשר עשה את הדבר הזה, ועל אשר לא חמל. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי משחתיך למלך על ישראל, ואנוכי הצלתיך מיד שאול, ואתנה לך את בית אדונך, ואת נשי אדונך בחיקך, ואתנה לך את בית ישראל ויהודה, ואם מעט, ואוסיפה לך כהנה וכהנה. מדוע בזית את דבר אדוני לעשות הרע בעיני? את אוריה החיתי הכית בחרב, ואת אשתו לקחת לך לאישה, ואותו הרגת בחרב בני עמון. ועתה לא תסור חרב מביתך עד עולם, עקב כי וזיתני, ותיקח את אשת אוריה החיתי להיות לך לאישה. כה אמר אדוני, הנני מקים עליך רעה מביתך, ולקחתי את נשיך לעיניך, ונתתי לרעיך, ושכב עם נשיך לעיני השמש הזאת. כי אתה עשית וסתר, ואני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. ויאמר דוד אל נתן, חטאתי לאדוני. ויאמר נתן אל דוד, גם אדוני העביר חטאתך, לא תמות. אפס כי ניאצת את אויבי אדוני בדבר הזה, גם הבן הילוד לך מות ימות. וילך נתן אל ביתו, ויגוף אדוני את הילד אשר ילדה אשת אוריה לדוד, ויאנש. ויבקש דוד את האלוהים בעד הנער. ויצום דוד צום, ובא ולן ושכב ארצה. ויקומו זקני ביתו עליו להקימו מן הארץ, ולא אבה ולא ברא איתם לחם. ויהי ביום השביעי וימות הילד, ויראו עבדי דוד להגיד לו כי מת הילד, כי אמרו, הנה והיות הילד חי, דיברנו אליו ולא שמע בקולנו, ואיך נאמר אליו, מת הילד ועשה רעה. וירא דוד כי עבדיו מתלחשים, ויבן דוד כי מת הילד, ויאמר דוד אל עבדיו, המת הילד? ויאמרו, מת. ויקום דוד מהארץ, וירחץ ויסך, ויחלף שמלותיו, ויבוא בית אדוני וישתחו, ויבוא אל ביתו, וישאל, וישימו לו לחם ויאכל.
ויאמרו עבדיו אליו, מה הדבר הזה אשר עשית? בעבור הילד חי צמת ותבק, וכאשר מת הילד קמת ותאכל לחם. ויאמר, בעוד הילד חי צמתי ואבכה, כי אמרתי מי יודע, וחנני אדוני וחי הילד, ועתה מת, למה זה אני צם? האוכל להשיבו עוד? אני הולך אליו והוא לא ישוב אליי. וינחם דוד את בת שבע אשתו, ויבוא אליה וישכב עמה, ותלד בן, ותקרא את שמו שלמה, ואדוני אהבו. וישלח ביד נתן הנביא, ויקרא את שמו ידידיה, בעבור אדוני. ויילחם יואב ברבת ונעמון, וילכוד את עיר המלוכה, וישלח יואב מלאכים אל דוד, ויאמר, נלחמתי ורבה, גם לכדתי את עיר המים. ועתה אסוף את יתר העם, וחנה על העיר ולוכדה, פן אלכוד אני את העיר ונקרא שמי עליה. ויאסוף דוד את כל העם, וילך רבתה, ויילחם בה, וילכדה. ויקח את עטרת מלכם מעל ראשו, ומשקלה כיכר זהב ואבן יקרה, ותהי על ראש דוד, ושלל העיר הוציא הרבה מאוד. ואת העם אשר בה הוציא, ויישם במגרה, ובחריצי הברזל, ובמגזרות הברזל, והעביר אותם במלבן, וכן יעשה לכל ערי ונעמון, וישוב דוד וכל העם ירושלים.